שלום שלום, בגלל ששבוע שעבר ניצחנו, השבוע אנחנו ממשיכים עם עוד כרטיס של 20. זה כרטיס של ארט, זה מונה ליסה של ליאונרדו דה וינצ'י. באמת יצירת אומנות יצירתי, ייחודית, אחד היצירות. איזה בסה שצריך לגרד את זה, כי זה ממש יפה. אוקיי, אז השבוע אנחנו נשתמש ורנדומלית נשתמש במטבע מהאוסף שלי, וזה מטבע של 20 סנטס מאוסטרליה. אז השבוע אנחנו נשתמש בזה כדי לגרד. אנחנו מחפשים סמל של פתחה, שזה פלט הצבעים. או, עשיתי את זה הפוך, אבל כן, פתחה, פלט הצבעים. בואו נראה אם זה יצא. אם זה יצא אני שמח, זה הכרטיס שנראה לי יש בו הכי פחות צ'אנס שיצא משהו. אז נקווה. אוקיי, בואו ננסה למצוא את זה בלי לגרד. בואו נגרד את העין. יש לנו פה בד צבעים, 200 שקל. לא נראה לי אנחנו צריכים בד. בד. מה עוד יש? צבע ב-100 שקל. רולר ב-50. יש לנו פה עיפרון. אוי. ו... זה ה-30. הייתי שמח בזה. וספרי. הייתי שמח במשהו, אבל לא יצא כלום. אוי, נראה לי שבוע הבא נעשה משהו אחר. אז כמו שאתם רואים, לא ניצחנו, אז זה נכנס לאוסף הכרטיסים הלא מנצחים. יש לי אוסף גדול, יום אחד אני אעשה סרטון ואני אראה לכם. אז כמו שאתם רואים, זה לא ניצח, ותעשו סאבסקרייב ולייק, זה יעזור לי לקנות עוד. אוקיי, להתראות.